רדיו כל החיים גאה להציל הרדיו הוויזואלי הראשון בישראל בפורמט רדיופוני ויזואלי מלא וייחודי רדיו כל אחר הרדיו הוויזואלי של אוניברסיטת אריאל בחסות כל ישראל זרקורים כאן כדי להאיר לכם את היום בהגשת ליטל חייבי ברוכים הבאים לשנת 2009, כמה טוב לפתוח דף חדש, סליחה, 2019, התבלבלתי, 10 שנים עברו מהר ככה. כמה טוב לפתוח ככה בינואר, ראשון לראשון, התחלה חדשה, המון אנרגיות חיוביות, והכי כיף ונעים להתחיל עם ידיעות משמחות, חדשות טובות, אווירה של שינוי, ובתוכנית זה בדיוק מה שאנחנו נעשה. כאן אתם תשמעו על האנשים שמאחורי הקלעים תורמים לחברה ונותנים מעצמם, מה שנקרא, משנים את העולם למקום טוב יותר. חלקם מעוררי השראה וכוח רצון. בהמשך, כמובן, אנחנו גם נשתדל לתת לכם מענה או פתרון לבעיות שנוגעות אליכם. אז נתחיל עם המשפט אנשים טובים באמצע הדרך. רובנו מכירים את המונח, חלקנו גם נתקלנו בו, בין אם זה לעזור לחצות למבוגרים את הכביש, או לעזור להם בקניות, להחליף למישהו גלגל באמצע הדרך, או אפילו לעודד חבר בשעת משבר. תדמיינו לכם את כל הדברים הללו באדם אחד, ותוסיפו לזה אנשים במצוקה ונתינה אינסופית, ותקבלו את השם שועם אמסלם. או בכינוי שלו, כמו שאוהבים לכנות אותו ביבנה, המלאך. אני רוצה שתשמעו רגע קטע קטן ממי זה בדיוק שועם. שועם מדהים, ככה... הרגשה הכי טובה שיכול להיות. את קמה בבוקר עם חיוך. כל יום את יודעת שאת הולכת למקום אחר לעזור למישהו. לפעמים את מורידה קשיש לעשות לו טיול כי הוא לא ראה את הרחוב כבר שבוע. היום את הולכת לשפץ בית. כל יום משהו אחר, זה כיף, זה הרגשה טובה. הבחור הצעיר הזה ששמעתם בין ה-18 כבר ידוע כבר כמה שנים בעיר מגוריו יבנה כמלאך השומר של העיר ותושביו. בגיל 15 הוא החליט להקדיש את חייו לעזור לאחר. במסגרת ההתנדבות שלו, הוא בעצם עוזר לכלל האוכלוסייה. בין אם זה לשפץ בית לניצולי שואה, עד לגיוסי כספים לילדים חולי סרטן שאין להם איך לממן לעצמם. הוא שם, תמיד נמצא, תמיד מושיט עזרה, ותמיד בחיוך רחב ולב ענק. שועם הוא הפנים היפות של החברה שלנו. בדרכו הוא עוזר לאנשים לשרוד את החיים, שבדרך הוא שואב מהם את הכוח שלו. מבחינתו, כמו שכבר שמעתם, זאת ההרגשה הכי טובה שיש. מבחינת רבים, שועם הוא תקווה לכוח ואור, מה שמעביר אותי לפרויקט אחר ומעורר השראה לא פחות, שנקרא נערות מעצבות את העולם. זה מיזם שכבר רץ כבר כמה שנים טובות. הוא משלב בתוכו נערות למצבי סיכון כחלק מפרויקט תחרותי. בעצם הם עושים איזשהו פרויקט מיוחד, שבו הם עושים תחרות, שבנות מנערות מבית חם, מיישובים, בעיקר בדרום, יש 15 יישובים בארץ שפועלים דרך עמותת יחדיו, ובעצם הם מאגדים את כל הנערות בסיכון, נוער בסיכון, ועושים תחרות של מי מעצב את החולצה הכי ייחודית, הכי משנה עולם. אז בעצם מכאן בעצם השם נערות מעצבות את העולם. ההכנסות ממכירת החולצות הולכות עבור פעילויות לנערות הבתים החמים. בתים אלו אינם בפיקוח ובמימון משרד העבודה והרווחה ומופעלים על ידי עמותת יחדיו, כמו שציינתי. עמותה גדולה מאוד שמפעילה למעלה מ-80 תוכניות מקריית מלאכי ועד אילת. ואיתנו, תכף תצטרף אלינו עדי לברון עטיה, שהיא בעצם מנהלת הפרויקט. וכבר אנחנו נהיה איתה. אנחנו בינתיים נעבור לבחורה הבאה שרציתי לדבר עליה, שהיא גם לא פחות מעוררת השראה. וכן, אני פשוט עכשיו, אנחנו מחכים לעלות את עדי, אנחנו כבר נעלה אותה, אבל כרגע אנחנו נדבר על מישהי אחרת שהיא גם מעוררת השראה לא פחות. אני מתכוונת כמובן לג'סי ג'יי, הזמרת הגדולה, שבעיקר בבריטניה מכירים אותה, אבל גם בעולם. ידעתם שיש לה סיפור חיים לא פשוט. ג'סי ג'יי הגיעה, הייתה ילדה קטנה, שהייתה דחויה מאוד, ולא השתתבה טוב בחברה, והיה לה מאוד מאוד קשה,
לקח לה המון זמן עד שהיא פתחה ונהייתה זמרת גדולה. אוקיי, אז לפני שאנחנו ככה אנחנו נמשיך לספר עליה, ככה יש לנו קצת תקלות טכניות, מצטערת, אנחנו, ג'סי ג'יי, בגיל 10 הובחנה כילדה שיש לה בעיות בלב, בעיות בריאותיות, ואחת החוויות הטראומטיות שהיא עברה בעצם, זה שיצא לה להיות עם ילד במחלקה איתה, ואחר כך הוא נפטר, ילד קטן, וזה לקח, זה היה בשבילה חוויה מאוד מאוד אישית וכואבת, היא גם כתבה על זה שיר אחר כך וכדומה, אבל מה שאני מנסה להגיד זה שג'סי היא דמות מעוררת השראה בעצמה, היא כותבת שירים שהם נורא נוגעים לנושא של דחייה חברתית ולהעמיד בעצמך. אז ככה לפני שאנחנו נעלה את עדי, אז אני רוצה להשמיע את השיר פלאשלייט של ג'סי מתוך הסרט פיץ' פרפקט השני, והשיר הזה בעצם אומר אל תתבאס, כאילו, יש תמיד את המחר, אני האור שלך, ועוד מסרים טובים. אז בואו נשמע. אז כמו שאמרנו לפני, עדי, ציינו את הפרויקט נערות מעצבות עולם, ואמרנו שכמובן יהיה לנו מרואיינת שתעלה לדבר, וזו בעצם עדי לברונתיה, שהיא המנהלת של עמותת יחדיו. עדי, את איתנו? כן. מה נשמע? איתכם, מה קורה? שומעים אותי? כן, שומעים אותך. בסדר גמור. יופי. עדי, אז בואי תספר לנו... אני רק אתקן, אני לא המנהלת של עמותת יחדיו. אני מנהלת הבתים החמים בעמותת יחדיו. מנהלת הבתים החמים, נכון. בואי תספרי לנו איך היוזמה הזאת הצליחה לרקום עור וגידים, כשהתחלת אותה זה הגיע מהעולם הסוציאלי בעצם שיוצא לך לעבוד בו ביום יום? איך הגעת לזה? איך הגעת עוד פעם תחזרי, איך הגעתי לעבוד בבתים החמים? כן, איך הגעת לעבוד, לא, איך הגעת לעניין הזה של הפרויקט הזה בעצם, איך הכל התחיל? אוקיי. אז אולי אני קודם כל אגיד שהבית החם זה מסגרת יומית בקהילה, שהמטרה שלה בעצם לתת מענה לנערות שנמצאות בעיצומו של משבר גיל ההתבגרות. כשבעצם אנחנו מפעילים 15 בתים חמים, זה מסגרת שהיא של משרד העבודה והרווחה, והשירותים החברתיים עובדים בשיתוף פעולה עם כל הרשויות. ובעצם אנחנו... מפעילים, כמו שאמרתי, 15 בתים חמים, רצינו איזשהו נושא שילווה את כל הבתים שאנחנו מפעילים, כדי שהנערות יעברו איזשהו תהליך משותף לאורך השנה בתוך המסגרות. ובעצם הנושא שבחרנו זה נערות משנות עולם, מתוך המחשבה שצריך לעלות למודעות דברים שנערות עושות כדי לשנות את העולם, כי נערות עושות דברים מדהימים כדי לשנות את העולם. זה פשוט לא מספיק עולה לתודעה שבעצם מדובר בנערה שהיא צעירה הרבה מאוד פעמים, ומתוך זה בעצם קם הפרויקט. והשנה, מה שעשינו עם הנערות, זה בעצם תחרות שהמטרה שלה הייתה לעצב חולצה של נערה שמשנה עולם. איך הייתה נראית, מה הייתה לובשת נערה שרוצה לעסוק בשינוי עולם. בהתאם לדברים שכמובן מפריעים לה בעולם, עשינו תחרות, הנערות היו שותפות בתוך כל התהליך, כולל חלק מצוות השופטים, כשבסופו של דבר נבחרו שלוש חולצות, שהם אלה שהפכנו לחולצה מודפסת שנמכרת היום. אתם שיתפתם פעולה עם... שיתפתם פעולה עם גל... עם הצוות. כן, עם הצוות של אישי התופנה הקריסטית. גל צייכנר. נכון, נכון. בעצם יש פה מסר. מסר is for boys, זה המותג שלה, כן. יש פה איזשהו מסר ענק, כי אתם בעצם רוצים לשבור סוג של מוסכמות. אנחנו בעצם באות להגיד שיש דברים שלא מדברים עליהם מספיק בחברה. דברים שהנערות שלנו חשופות אליהם, דברים שהנערות שלנו מתמודדות איתם ביום-יום, ואנחנו רוצים להעלות את המודעות לזה. החולצה שזכתה במקום הראשון בעצם מעבירה מסר שלביאה אמיתית לא אכפת מחתולי רחוב חושבים עליה. וזה בעצם בא להגיד שהנערות בחברה הישראלית בכלל, ואצלנו במסגרות בפרט, מתמודדות עם לא מעט דברים שאומרים עליהם, החל משמועות ועד שיימינג באינטרנט,
וכל מיני דברים שהן מתמודדות אותם ביום יום, שאומרים עליהם, בנוגע לאיך שהן מתלבשות, מתנהגות, נראות, ואנחנו מנסות ללמד את הנערות שלנו שהן לא צריכות להתבייש במה שאומרים עליהם, הן לא צריכות להתבייש במי שהם. מי שמדבר עליהם הוא הבן אדם שצריך להתבייש. ומתוך זה בעצם המסרים של הנערות קמו והתעוררו. החולצה השנייה זה חולצה שכתוב עליה, למילים יש כוח. היום את נפגעת, מחר את פוגעת. שזה גם מסר מאוד מאוד משמעותי. תשימו לב לאיך שאתם מדברות, תשימו לב למה שאתם אומרים, למילים יש הרבה מאוד כוח. וככה בעצם הצבו את החולצות, והיום הן מקיימות דוכני מחירה, וצריך להגיד שאפשר להיכנס לקישור של עמותת יחדיו, ולרכוש את החולצות האלה. חולצה עולה בסך הכל 45 שקלים, באיכות טובה, נראית טוב, יושבת יפה על הגוף, ובעצם כל ההכנסות נכנסות לפעילות עבור הנערות. חשוב לציין שגם הבנות הצעירות שלקחתם ככה תחת חסותכם בעצם עוברות סדנאות מעצימות בנושא מסרים, כמו עמדנות בנושאים חשובים כמו ביטחון עצמי, מסוגלות אישית, דברים שמאוד מפריעים כיום, הפרעות אכילה, בעיות עם ההורים וכדומה. אז מהעיניים שלך את רואה שכיום יש שינוי? כי תראי, זה נכון שזה נחמד ויפה המיזמים הללו, אבל עד כמה באמת זה משפיע מהעיניים שלך? קודם כל, אני למזלי זוכה לראות על בסיס יומי איך זה משפיע. אני במסגרת העבודה שלי נחשפת לסיפורים ופוגשת מאות נערות, אם לא הרבה מאוד נערות בשנה. היום כרגע מטופלות בבתים החמים כ-220 נערות, ואני כל הזמן נחשפת אליהן, ואני כל הזמן רואה את התהליכים שהן עוברות, ואיך הן מדברות, ואיך הן גדולות, ואיך הן מתפתחות, ועד כמה המודעות שלהן לסביבה ולחברה יותר ויותר נבנית בתוכן, והן יודעות היום להגיד בצורה מאוד מאוד ברורה מי הן ומה הן ומה מפריע להן, ומה הן היו רוצות לראות אחרת, וזה משהו בעצם שאנחנו נחשפים אליו כל יום בעבודה. אז את רואה את זה בעצם משפיע. ומתרגשים ממנו כמובן. אז בעצם כן, זה משפיע, אתה אומרת. זה רק מה מתגבר ומשפר? מה שמשפיע זה מאוד מאוד פשוט. פשוט צריך לדבר על זה. לא מספיק מדברים מבני הנוער. באיזשהו מקום, הילדים מגיעים לגיל ההתבגרות, ואנחנו פתאום מרגישים שהם רחוקים מאיתנו שנות אור, גם כי הם בועטים אותנו אחורה לפעמים קצת, ומרחיקים אותנו, וגם בגלל שהם בתהליך של מעבר. ואני חושבת שגם אנחנו חוששים מלדבר איתם על הרבה מאוד נושאים. ובסופו של דבר, מה שצריך להעיז לדבר איתם. וזה עושה המון. עדי, תודה רבה לך על השיחה הזאת, וכל הכבוד לכם על המיזם. להתראות. תודה רבה רבה, להתראות. דיבור צפוף. דיבור צפוף. You're not alone. אז הנושא הבא שאנחנו נדבר עליו בעצם קשור להתחלה, אם כבר אמרנו התחלות חדשות, הגענו לינואר בעצם, וינואר זה תקופה נורא נורא מלחוצה לסטודנטים, אז בואו נשמע. ינואר, גשם, תקופה חדשה, הרגשה חדשה, תאריך חדש, לרובנו זה זמן רענון ושינוי. אם תשאלו את הסטודנטים מה זה פתיחת שנה, הם יגידו לכם פה מלא, זמן מבחנים, או שיש שיקראו לזה תקופת הלחץ והדכדוך. כך קשה לי, אני לא יכול לבוא, כי יש לי, אני בתקופת מבחנים. אני לא יכול לנשום, אני בתקופת מבחנים. די כבר לדחוף לכולנו, אני בתקופת מבחנים! אני סטודנט. כל סטודנט נראה לי עובר לפחות שני משברים כל שבוע של מי אני, למה אני, בשביל מה אני צריך את התואר הזה. אני אישית פרסתי את התואר כדי שאני אוכל לעבוד תוך כדי. אם אני יודעת שיש לי עבודה להגשה למחר, שעוד לא סיימתי, אני לא אלך לעבוד, או אני לא אצא עם חברים. תמיד קשה לראות את האור שבקצה המנהרה, עם כל המבחנים והמטלות והעבודות. זה לא פשוט בכלל, חיים סטודנטיאליים זה לא כזה ורוד כמו שמתארים את זה. יש הרבה מחויבויות, שכר דירה, דלק, ביטוחים, שכר לימוד, ובחיים האלה, במיוחד בארץ הזאת, אתה חייב לדעת לג'נגל בין הכל. טוב סמסטר, תקופה עמוסה, הרבה הגשות, עבודות, מעבדות, שזה לא סימפטי בעליל. מאוד קשה העומס. התסכולים לא נגמרים אף פעם כשאתה סטודנט. אתה תמיד תמצא תירוצים ללמה קשה לך. גם אם לא קשה לך דרך אגב. חשוב שאתה תצליח ולהיקשה. איזה כיף. מועד בית.
שום פעם! יש תקופות מבחנים, אני יודעת שיש לי מבחנים, אני לא יודעת על מה, אני לא יודעת מי המרצה, אני לא יודעת באיזה קורסים. כל יום זה משבר. זה סיוט, זה נורא, וזה מלא כסף. אתה אף פעם לא מרגיש שאתה מוכן, אתה תמיד רודף אחרי עצמך במהלך הסמסטר, אבל ברגע שאתה מתחיל תקופת מבחנים, אתה שם רגל על הגז ומתחיל ללמוד מההתחלה בשביל להצליח לעבור את המבחן. כשיש תקופת מבחנים אנחנו פשוט לומדים בקבוצות מהבוקר עד הערב, איפה שיש זמן. אם צריך לוקחים כדורים. יש את אבא? ושתבא, זה מה שיש. שרודים, לאט לאט, לאט ובזיום. היום בבוקר הבנתי ששבוע הבא זה השבוע האחרון של הסמסטר. אני לא יודעת מה למדתי בסמסטר הזה, אני לא יודעת על מה אני אבחן. אני פשוט מקווה לנס. דיכאון. לגמרי דיכאון. את שבאת את החומר. אז שמענו את הכתבה, ועכשיו נמצא איתנו על הקו ירון וייסברג, מומחה לדינמיקה רגשית רומנטית. ירון, זו תקופה איתן. ככה... מה נשמע, ירון? בסדר גמור, מאוד אהבת את הכתבה, וגם אני יכול כמובן להתחבר ולהזדהות מימי כסטודנט. תראי, הדבר הכי חשוב שצריך לעשות, כל אנחנו צריכים להבין ממה הלחץ הזה נובע. אוקיי, תקופת מבחנים זו תקופה לחוצה, אבל איך אני יכול להפחית מהלחץ, איך אני יכול להקל עליו? אז קודם כל אנחנו צריכים להבין שלחץ נוצר שקיימת אצלנו חרדה מסוימת, והדרך להפחית מהחרדה זה להפחית מהמשתנים שקיימים בחיים שלנו. כלומר, רובנו מה שאנחנו עושים זה אנחנו מוצאים את עצמנו בעצם את הזמן מנהל אותנו, כלומר אנחנו איכשהו מתנהלים בתוך האירועים האלה. דבר שצריך לעשות, הסוויץ' שצריך לבצע, הוא שאנחנו מתחילים לנהל את האירועים בעצמנו. כלומר, אני צריך להגדיר לעצמי לוח זמני מאוד מסודר, כשאני יודע מה אני עושה בכל זמן נתון, וכך אני מקטין את הלחץ, כי אני מקטין את חוסר הוודאות. אז החשש שלי שנובע מאיזשהו עתיד לא ידוע, ואני אפילו לא יודע אם אני אצליח לעבור את הבחינה או לא, אם אני מגדיר מראש שבתקופת המבחנים אני לומד כך וכך זמן, ואני יכול, יש לי מספיק משמעת כדי להתמיד לוח הזמנים האלה, המוגדר הזה, אז קודם כל הלחץ שלי יורד, אז כבר אני חווה את תקופת מבחנים בצורה הרבה יותר רגועה. עכשיו, מה קורה שאני מגדיר לעצמי, אוקיי, היום אני הולך ללמוד 8 שעות, אני מסיים את היום ואני קולט שלמדתי 4. מה אני עושה אז? אני חושב שכל הסטודנטים עושים את זה, זאת אומרת, אני אומר, אוקיי, היום אני לא יוצא מהבית, לא יוצא מהחדר, בלי שאני קורא כך וכך פרקים, או בלי שאני לומד כך וכך שעות. בפועל, כשאני מסתכל בערב בדיעבד על מה עשיתי, אני מגלה שביליתי שעתיים בפייסבוק ועוד שעה ביוטיוב, עוד שעה דיברתי בטלפון. פה, על ידי ביטוי בעצם היכולת שלי לנהל מסע ומתן עם עצמי. ובעצם להבין שאף על פי שיש בי חלק שמחויב ללימודים ורוצה להצליח, יש בי עוד חלקים. והחלקים האלה הם אלה שבעצם אומרים, היי, יש משהו ביוטיוב שנורא מסיח את דעתי, ופה אני חייב רק לבדוק כמה לייק קיבל הפוסט שלי. אז אני צריך להיות מסוגל לנהל עם עצמי את המסע ומתן הזה, ובמידה ואני אכן עומד יעדים שלי, אז עוד דבר מאוד חשוב לעשות זה לתגמל את עצמי. כלומר, לא להגיע בתקופת מבחנים למצב שבו אני מרוכן לחלוטין מאנרגיות, כי אז בסוף אני אקרוס. כלומר, ללמוד 8 שעות ביום, אני חושב שזה יראה לי 8-9 שעות כל עוד, אני דואג גם למלא את המצברים שלי בכל יום. כלומר, לעשות דברים שברגע שסיימתי את ה-8 שעות האלה, אז אני מתגמל את עצמי, אני עושה משהו נעים, אני עושה משהו כיפי. פה גם בא לידי ביטוי באמת ההתנהלות שלי במערכות היחסים שלי, זאת אומרת, גם במידה אם אני נמצא בזוגיות. סליחה שאני קוטעת, זה יפה שאתה אומר מערכות יחסים, כי במובן מסוים, כן. יש רגעים כאלו שגם פתאום אתה מוצא את הבן זוג שלך, שהוא מצליח, ואתה מנגד חווה כישלון, ואז המערכת יחסים עלולה להשתנות, ויש ככה כעסים ומתחים, אז איך יוצאים ממשבר כזה? נכון. תראי, הדבר הכי חשוב, קודם כל, אם אני חווה את בן הזוג שלי כמצליח, או כמצליח ממני, ואני שם לב שזה מפעיל אותי, אני שם לב
שזה מעלה אצלי רגשות לא נעימים, אז אני חושב שהדבר הכי טוב לעשות זה לזהות את זה, זאת אומרת לזהות שיש לי קושי להכיל את ההצלחה שלו, ולתעל את זה לכדי שיפור עצמי שלי. כלומר, הרבה פעמים מה שאנחנו עושים במערכות יחסים ובזוגיות זה שאנחנו בהתחלה אנחנו נורא נמשכים לאנשים שהם שונים מאיתנו. כלומר, יש איזה משהו בפרטנר שהוא משהו שמראים אני יותר רגוע ובבת הזוג החדשה שלי היא נרגית, תוחצנת ותת ומצבית, אז בהתחלה זה נורא מדליק אותי. אנחנו אומרים, וואו, היא משלימה אותי ויש פה כל כך הרבה דברים שאין לי. בהמשך, אם אני לא אהיה מסוגל, מה שנקרא, לתעל את המראה הזו שהיא משקפת לי על התכונות שלי אין אותן, שלי הן חסרות, אני בעצם תעל את זה לכדי שיפור עצמי, אז בהמשך זה יהפוך לטינה, זה יהפוך לכעס. אני בעצם כל פעם אראה אותה ואני אגיד, אני בעצם אתעצבן מכך שיש לה דברים שלי אין. אז אם אני לא מסוגל לעשות את זה, אז או שאני אבחר בן זוג שהוא יותר דומה לי, או אני, אוקיי, אני שם עמוק, אני רואה, וואו, בן זוג שלי הוא מוכשר, הוא מצליח, ואני שם לב שזה מפעיל אותי, מצוין. אני לא מה שנקרא, אתרגם את זה לכדי אגרסיביות לפאב, אלא הלפך, אני אתעל את זה לכדי מוטיבציה בעצמי כדי להשתפר. מה שמאוד חשוב בתקופות הלחוצות האלה, בתקופות מבחנים, זה דווקא לשמור את מערכת היחסים כאיזשהו אזור מבודד מכל הלחץ. תזכור שזה בעצם סוג של קרן אור. החיים שלי בתקופת החושך הזאת של המבחנים והלחץ, דווקא מאוד חשוב שאת מערכת היחסים שלי אני אהיה מסוגל לשמר במקום שהוא עדיין אוהב ומכיל ונעים, ולעשות דברים שהם כיפים ביחד, לבשל ביחד, אולי עדיין למצוא זמן לטייל ביחד, לראות את הסרט ביחד, לעשות דברים שהם נעימים לשנינו, כי אם גם מערכת היחסים שלי פתאום תהפוך למקום שלא נעים לי להיות, אז בכלל אני מצא את עצמי מאוד מתקשה להתנהל נכון, אני צריך את המקום שנותן לי נחמה לחפות על החוצות האלה, אז מאוד חשוב שלא להביא את האגרסיביות שמצטברת ואת הלחץ והתסכולים, לא להביא אותם לתוך הקשר, להפך, להפנות אותם, מה נקרא, להוציא אותם במקומות אחרים, בין אם זה בספורט או בכל מרת, אבל או לעשות איזושהי סובלימציה. אתה בעצם אומר לתעל את זה למקום טוב וחיובי ולהקדיש זמן יותר לזוגיות ו... זה בעצם הסיכום שלך, שאתה ככה במשפט. נכון, ממש. חשוב דווקא בתקופות מבחנים לא לוותר על מערכות היחסים שלנו. אני אזכור שזה מה שיאפשר לנו לעבור את התקופות האלה באופן מיטבי, באופן טוב יותר. שזה בעצם סוג של המקום של השפיות שלנו, תוך כל הכאוס הזה. ירון, נעמת לנו מאוד. תודה רבה. ולהתראות. ביי ביי. ביי ביי. אז כן, כמו שככה שמעתם, התוכנית, הבאנו את האנשים וסיפרנו על האנשים שזרקורים בעצם משפיעים ומשנים, וגם אנחנו ניסינו לתת לכם את החלק שלנו ולעזור. ובנימה זו, ניפרד לשלום. תהיו טובים, תעודדו, תשפו ותחלמו ותשתדלו לעשות הכל עם חיוך. עד התוכנית הבאה, שיהיה שנה טובה לעולם. ביי ביי.